יוסי היקר, אני מאחל המון מזל טוב לרגל יום הולדתך ה-80. אני נזכרתי בדיוק שביום הראשון שלי בעדן על פרויקט הכניסה לעיר פגשתי אותך, ולמעשה זה פרויקט שאתה הנחת את התשתית, את התפיסה, את החזון שלו, ואתה יכול להיות מאוד גאה שבימים האלו הוא אכן מתממש והופך למציאות. אני מאוד אוהב ונהנה מהעבודה המשותפת איתך, מאחל לנו עוד הרבה שנים כאלו, ולמרות שאומנם היית מתכנן מחוז תל אביב, אני חושב שההשפעה שלך על התכנון והאדריכלות במחוז ירושלים היא אדירה. אוהב מאוד, מעריך מאוד, המון מזל טוב, דש מירושלים. מזל טוב יוסי. למדתי ממך הרבה דברים חשובים על תכנון, וגם על איך לשמור על קור רוח וחדוות יצירה אפילו ברגעים מלחיצים. בזמנים הקשים האלו שכולנו חווים, זו באמת דוגמה חשובה בשבילי. תודה יוסי, אני מאחל לך שתמשיך ליהנות מהעבודה, להצליח לשפר את המרחב ולחנך דורות של אדריכלים ומתכננים. יוסי יקר, מזל טוב, הולד שמח, בעיר המשוגעת בעולם כנראה. מאחלת לך בריאות והמשך עבודה פוריה ומהנה, להתראות בשמחות. יוסי שלום, אני שמח לברך אותך בהגיעך לגבורות. בשנים הרבות שאנחנו מכירים, למדתי להוקיר ולהעריך אותך קודם כאדם שמשלב חוכמה עם נועם הליכות, ולא לחינם קראת לבנך נועם, ולאחר מכן כאדריכל מחונן שיודע לאחוז בעיקר בכל פרויקט שקיבלת לידיך. גם בתפקידיך הציבוריים ידעת לשמור על היחס המכבד למקום ולאדם, ולהיות הרוח בתנופה חדשה. מאחל שכולנו נוכל להמשיך וליהנות מיכולות אלה בשנים הבאות. מזל טוב ובעיקר בריאות טובה. נתראה יוסי, ביי ביי. יוסי יקר, מזל טוב ליום ההולדת. הייתה לי זכות גדולה ועונג לעבוד איתך ולצדך. המון מזל טוב. תודה על כל מה שלמדתי, תכנון עירוני, אורך רוח, חום ונועם הליכות. מזל טוב. יוסי, מזל טוב. אני מאחל לך שתהנה מפירות העבודה רבת השנים שלך. בניית המדינה, חינוך של דור האדריכלים ומתכננים. הרבה בריאות ונחת מכל הסובבים אותך. יוסי, תודה רבה על 6 שנים של עבודה במחיצתך, היה ממש כיף לעבוד, ואני מאחלת לך מזל טוב ויום הולדת שמח, הרבה בריאות, ושנדע ימים טובים מאלה. יוסי היקר, מזל טוב ליום הולדתך ה-80. בראש ובראשונה אני רוצה לאחל לך בריאות איתנה ושתהנה מכל רגע בחיים. יוסי, אתה בן אדם מדהים ומעורר השראה, ואני זכיתי לעבוד איתך במשך 12 שנה. אני מאחלת לך שתמשיך בעשייתך המבורכת, ושימיך יהיו מאושרים ומלאי נחת מהמשפחה. מזל טוב יוסי, לא האמנתי כשאמרו שאתה כבר בן 80, כנראה ש80 זה ה-60 החדש, אז שיהיה לך הרבה מזל טוב. איזה כיף היה להיות שותפה שלך ב-20 שנה האחרונות, היה כיף ללמוד ממך הרבה, לקבל השראה, עם כמה אנרגיה ותשוקה וניסיון אפשר להמשיך ולתכנן, וכיף ללמוד ממך, ונקווה שיהיו לנו עוד הרבה שנים ביחד של שותפות פוריה והנאה ולימוד משותף, ותמיד ביחסים טובים ובכיף גדול. מזל טוב. יוסי, מזל טוב לעוד המון שנים של יצירה ובריאות. יוסי יקר, יום הולדת שמח. אני שמחה על הזכות לברך אותך לכבוד יום הולדת 80. מאחלת לך המון בריאות חזקה ואיתנה, נחת ואהבה מהילדים והנכדים, המשך עשייה מעניינת. אני אוהבת אותך מאוד, מעריכה אותך, וחיבוק גדול. יוסי היקר, יום הולדת שמח. רציתי לאחל לך בריאות, אושר, ושתמיד תהיה מוקף באנשים שאוהבים אותך, שתענה עם המשפחה ובמשפחה המורחבת של פרחי צפריר. מזל טוב ומריבות. יוסי יקר מאוד, מזל טוב בהגיעך לגבורות. העבודה איתך ועם שאר אנשי הצוות במסגרת תוכנית האב למטען תהיה עבורי תמיד סמל למקצועיות
ולשיתוף פעולה מקצועי וגם חברי. חלק נכבד מזה בזכותך. הודות לאישיותך, לשיקול דעתך, אופן קבלת ההחלטות שלך, ובראש ובראשונה, כושר המנהיגות שהתברכת בו. אני מודה לך מאוד על התקופה שעברנו ביחד, ומאחלת לך בריאות איתנה, המשך עבודה פוריה ונחת עם המשפחה. אני רק רוצה להזכיר לך שאני עדיין ממתינה למתכון של העוף הממולא שאתה מכין בארוחת שישי. יוסי, המון המון מזל טוב. 80 זה ממש הישג מכובד. מחכה לאחל לך גם ב-90 וגם ב-100 וגם עד 120, שתמשיך להיות מאושר עם המשפחה המהממת שלך, ומאחלת לך בעיקר אושר ובריאות. מזל טוב. יוסי היקר, יום הולדת שמח. איזה כיף שאתה חוגג יום הולדת 80. אני שולחת לך חיבוק גדול והרבה תודה על כל הדברים שעשית לעולם המתכננים והאדריכלים ובמוסדות התכנון ובפרויקטים הגדולים והקטנים, ועל ההרצאות שלך וזה שאתה כזה בן אדם מקסים. וגם תודה על נמל הדרום, התוכנית שעשינו ביחד, והנה הוא בוצע וקיים ומתפקד ונהדר. אז תודה רבה וחיבוק גדול והמון ברכות ממני מיכל. ביי. היי יוסי, איזה כיף לחגוג איתך יום הולדת 80. וואי, זוכרת ימים כיפים וטובים עם אווירה טובה ושלוות נפש ואורך רוח. היה פשוט מעולה לעבוד איתך. זוכרת מלא דברים טובים שלך, אבל אספר רק דבר אחד, שהייתי נכנסת לחדר הישיבות והיית עוצר את הישיבה והיית אומר, אם חנית נכנסת, סימן שיש לה משהו חשוב מאוד להגיד, לכן כולנו נהיה רגע בשקט ונקשיב לחנית. אז יוסי, יום הולדת שמח, ונשיקות וחיבוקים ובריאות ונחת מהילדים ומהנכדים ומשולה החמודה. נשיקות ומזל טוב. יוסי היקר, קשה להאמין שאתה כבר בן 80, אבל זה מה שאומרים. אז ראשית, המון מזל טוב, שיהיה לך בריאות ונחת. בתקופה שעבדנו יחד, אתה הבאת עבורי דוגמה ללמוד ממנה, איך לפתור קונפליקטים בנועם וברוח טובה, איך להקשיב תמיד באמת לכל אחד, לכל דעה, גם אם מעצבנת אותך, איך להתייחס בכבוד לכל אחד, בסבלנות, ועוד הרבה דברים טובים. אז תמשיך ליהנות מהחיים, מהעבודה, מהמשפחה. מאחלת לך באמת את כל הטוב מכל הלב עד 120, ושנדע ימים טובים יותר. ביי. יוסי, מזל טוב ליום ההולדת. אני חושב שהגעת לגיל שאתה יכול להתחיל לחשוב על האופק, ללמוד משהו, אולי לעשות תואר, אולי מאסטר וצ'י. אל תחכה לפנסיה, תטוס למקומות רחוקים, תגלה עולם, ובעיקר תהנה. אז שיהיה לך יום הולדת שמח. יוסי היקר, התחלתי לעבוד איתך ממש בתחילת הדרך שלי, מיד אחרי סיום הלימודים, ומאז ועד היום אתה עבורי השראה. אתה איש אשכולות, חכם, נעים, ערכי, ותמיד מסתכל על אנשים בגובה העיניים. הסיפורים שלך על הדרך שעשית והיסודות שלימדת אותי, עיצבו אותי כאדריכלית, מובילים אותי היום, ותמיד יישארו איתי. שתזכה לעוד המון שנים של עשייה, נחת, בריאות ושמחה. מעריכה מאוד ומתגעגעת. הדר. יוסי יקר, מה מאחלים לאיש כמוך? הרבה שמחה ואושר, בריאות ויצירה, ועוד ועוד ועוד. אני מכירה אותך ועובדת איתך כבר 20 שנה, ובמשך כל השנים האלה נשארת כפי שהיית. רגוע, שקול, צנוע, מגשר ומפשר, נעים הליכות, אדריכל מעולה ואדם מעורר השראה. תמיד טוב לשמוע את עצותיך ולעבוד במחיצתך, זה תענוג גדול. מאחלת לך המשך עשייה פוריה, בריאות איתנה, שתמשיך ליהנות מהנכדים כפי שאתה עושה גם היום, ושנמשיך לעבוד יחד עוד הרבה שנים. אוהבת אותך, עופרה. יוסי יקר, מזל טוב ליום הולדתך. אנחנו שנים זכינו ליהנות מהידע, מהניסיון שלך,
מהמקוריות והתעוזה שלך כמתכנן וכאדם, ואני מקווה שנמשיך וניפגש ונעשה דברים יחד גם בעתיד. היי יוסי, אז שמעתי שיש לך יום הולדת ורציתי לברך אותך בהרבה בריאות, אושר, נחת, ושתמשיך לבנות וליצור עוד שנים רבות. שמחים לחגוג איתך יום הולדת גיל 80. שאמרה לי שלי שאתה חוגג, לא האמנתי שהגעת לגיל 80. אתה תמיד נראה צעיר, רץ איתנו, הולך איתנו, איש מקצוע, נעים, חושב על הפרויקט, כיף לעבוד איתך. הצוות שלך מעולה. אני מאחל לנו עוד הרבה פרויקטים ביחד בשיתוף. הרבה מזל טוב והרבה בריאות מכל הצוות של בן אברהם. היי יוסי, 4 שנים שעבדנו ביחד בתוכנית האב לימדו אותי להכיר בן אדם מאוד מיוחד. לא רק הידע המקצועי, גם הגישה לאנשים, נועם ההליכות, היכולת להוציא את הדברים שאתה מעוניין בהם ומאמין בהם, והיו לך הרבה, והיה לך הרבה מטען כזה. הצלחת לעשות תוכנית שכמה שהייתה נראתה בלתי אפשרית מול משרד התחבורה, מול המחוזות, מול הערים, הצלחת להוביל תהליך כל כך יפה, כל כך בנועם, ולהגיע בסוף לתוצאה שצוינה על ידי כולם כתוצאה מאוד מאוד ייחודית. אין הרבה אנשים שאני יכול להגיד שאני גם אוהב אותם וגם מעריך אותם. אתה אחד מאלה, מהמובילים שבתוכם. אז קשה להאמין על בן אדם שאתה בן 80, בזמן שאתה נשמע כאילו בן 25, עוד עם מלוא כוחך ועם המנטליות. אבל בכל מקרה הגעת, אז ברכות להגיע לך לגבורות ולהתראות בהזדמנות קרובה. יוסי היקר, כבוד גדול לברך אותך ליום ההולדת המיוחד. במילים פשוטות קשה לתאר כמה אני מעריכה את הזמן שהיה לנו ביחד. היית עבורי מנטור, מקור השראה ולמידה משמעותית. זכיתי ללמוד ממך הכל, דברים שלא רק קידמו אותי מקצועית, אלא גם יישארו איתי כל החיים. האחריות האישית לכל המכלול והיבטים המקצועיים מחד, ובעיקר היושרה, האמינות, היחס האישי והאנושי והסבלנות האינסופית שלך לכולנו. אני מאחלת לך עוד הרבה שנים של עשייה משמעותית, המון בריאות, שמחה, הנאה ונחת מהמשפחה הנפלאה שלך, גם זו שבבית וגם זו שבמשרד. מזל טוב. שלום יוסי, שלום לכולם. מזל טוב. אני יעקב פישר, עבדתי בפרחי צפריר בשנים 2001 עד 2004, לפני 23 שנים. באתי לרעיון עבודה אצל יוסי, ואני זוכר שהוא שאל אותי, תגיד, אתה מכיר את המשרד שלנו, פרחי צפריר? אז אמרתי לו, כן, אני שם קראתי עליך בעיתונים. אני חושב שהוא לא כל כך אהב את התגובה הזאת, אבל למרות הכל הוא קיבל אותי לעבודה. אלה היו 3 שנים מאתגרות, מעניינות, מעצימות, שבסופם נסענו אנחנו לארצות הברית ונפרדנו בצער רב. וכל מה שיש פה מאחוריי הוא תוצאה של הבית ספר הזה, של יוסי, שיוסי העביר אותי בתקופה הזאת. תודה יוסי, אני מאחל לך אריכות ימים, המשך הנאה והמשך עבודה מקצועית כמו שאתם עושים גם היום. הנאה מדור ההמשך שאתה מפתח במשרד, והרבה הרבה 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 בריאות. מזל טוב. יוסי יקר, לא יומן כמה זמן עבר, בערך 20 שנה, ואתה כבר בן 80, ואני לא אגלה בין כמה אני עכשיו, קצת פחות. אבל בכל מקרה אני רוצה להגיד שאני זוכר את הרוגע שלך ואת היכולת שלך לגשר בתכנון ובכלל בחיים, ואני חושב שחלק מזה אני לקחתי איתי לאורך הדרך בקריירה המקצועית, אפילו כאן לתוך משרדי ממשלה בירושלים, ופה ברכבת מנבון לתל אביב חזרה. אז בקיצור, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, מאחל לך המון בריאות והמון נחת מילדים ונכדים, ובכלל נחת מכל העשייה המבורכת שעשית לאורך החיים המקצועיים שלך. אז בעיקר אני אומר לך תודה רבה
על המפגש שלנו לפני 20 שנה, על כמה שנים שעבדתי אצלכם. תודה רבה. יוסי היקר, ברכות ליום הולדת שלך. קודם כל שיהיו לך חיים נפלאים וטובים ותהנה מכל מה שיש. ואני התחברתי לך כבר כשהתחלת להיות מתכנן מחוז. עזרת, הכרתי בן אדם נפלא שעזר ונתן גב והיה בגובה העיניים. ומאז אני מעריך אותך, פוגש אותך ומעריך אותך יותר ויותר, את האישיות שלך, את המקצועיות שלך, ותענו כל פעם לפגוש אותך, ובאמת שיהיה לך הכל טוב ורק טוב ככל שאפשר. אז מזל טוב. Dear Yossi, I wish you all the best for your 80th birthday. It has been such a pleasure to get to know you and to collaborate with you. I wish you all the best, lots of health and the beautiful humor you have. All the best for your birthday. Happy birthday.